פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת מטות שנת תשע"ו, עוסקת הפרשה בשלוש נושאים מרכזיים. הנושא הראשון זה עניין נדרים, ורבותינו כבר מאירים למה כאן התורה עוסקת בעניין נדרים ולמה דווקא לראשי המטות. הנושא השני זה מלחמת מדיין. משה רבינו נצטווה ללכת לנקום את נקמת בני ישראל מאת המדיינים. המלחמה שיצאו בראשות פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. בתוך העניין של מלחמת מדיין יש לנו את הנושא של טהרת כלים, איך מטהרים כלים, עגלת כלים, נושא של ליבון, כל הנושאים שקשורים לענייני כלים שצריכים להגעיל אותם או להכשיר אותם. ובסוף הפרשה עוסקת התורה בנושא שנקרא בני גד ובני ראובן. זה הנושא שמופיע בסוף הפרשה. על הנושא של בני גד ובני ראובן היינו רוצים בעזרת השם לעסוק היום בסייעתא דשמיא, ולראות כמה נספיק. הנושא הוא קצת רחב, עם הרבה סעיפים, הרבה רעיונות, אבל נתמקד בעיקר בנושא אחד בסייעתא דשמיא. ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד. דבר ראשון, התורה מיידעת אותנו שלבני גד ולבני ראובן היה הרבה צאן. מה זכו בני גד ובני ראובן שדווקא להם היה בני צאן? למה לא לבנימין ולזבולון? מה פתאום בני גד ובני ראובן? אז נאמר יסוד אחד, ישנם הרבה רעיונות, אבל ראובן זה לא פלא. ראובן היה בכור והוא ירש ירושה, והירושה שהוא ירש מאבא שלו, היה לו הרבה מקנה. במקום אחד בחז"ל כתוב שהיו 60 ריבו כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. 600,000 כלבים שמרו על העדרים של יעקב אבינו. נו, אז כמובן שהיבולים שלהם, הצאן היה רב. אני לא יודע אם היה שם 5 מיליון או 10 מיליון כבשים, אינני יודע, אבל היה להם צאן לרוב. והיות וראובן הוא בכור, אז הוא קיבל פי שניים בירושה, אז ממילא היה לו צאן לרוב. אבל מאיפה היה לבני גד, מאיפה היה צאן? מה גד הצליחו פתאום לעשות צאן? אז ידוע לכולם שכאשר אברהם אבינו הלך, כתוב שלוט הלך איתו, אז גם ללוט ההולך את אברהם היה צאן ובקר ואוהלים. מאיפה נהיה לו? אומרים חז"ל, היות והוא הלך עם אברהם אבינו, אברהם התעשר, אז גם הוא התעשר על הקו. השכנים של ראובן, כפי שידוע, מסביב למשכן, השכנים שלהם היו שמעון וגד. אז ראובן וגד היו חברים טובים, והם החליפו ביניהם הרבה מידע לגבי גידול כבשים, אז ממילא היה להם גם צאן. חוץ מזה, שכותב השח על התורה שבני גד ובני ראובן, בעיקר ראובן, השתמש בדודאים שהסבא קדישא ראובן מצא, וכאשר הוא היה משקה את הצאן שלו הוא היה מערבב בתוכו דודאים, והיות הוא היה מערבב דודאים אז גם התרבו הצאן באופן אל טבעי על ידי הדודאים. והיות וגד היה גר לידו, אז הוא גם כן זכה להרבות את הצאן על ידי הדודאים. כך מופיע בשח על התורה. למה אצל שמעון זה לא היה? טוב, אז זה נושא שצריך להרחיב בו קצת. מה? חצי שבט מנשה הם לא רצו לעבור, זה משה רבינו ביקש מהם לעבור. זה לא בגלל הצאן שלהם. הייתה סיבה אחרת למה משה רבינו חילק אותם, אולי בהמשך נתעכב על זה קצת. אבל בכל אופן, אלה הדברים שמגלים לנו רבותינו. מאיפה היה לגד? מה? מה? כן, איפה היה לגד? מה היה לאימא של ראובן בזכות לאה?
אמא של ראובן מלאה, מה היה לה? נו, רחל נתנה ללאה את הסימנים. נו, כן, בעינייך מדימה. לעולם. אשרי חלקך, תודה רבה, רעיון נפלא. טוב, מאיפה היה לבני גד הרבה צאן? אז אני אומר מה כתוב בספר של רבי יונתן אייבשיץ. אומר רבי יונתן אייבשיץ, כי משפחת גד, שבט גד, לא אכלו שום דבר חוץ ממן. לא אכלו, צמחונים היו. לא אוכלים שום דבר חוץ ממן. למה הם לא אכלו שום דבר חוץ ממן? אומר היערות דבש, בגלל ששבט גד היה דבוק במשה רבינו. היה להם דבקות מיוחדת במשה רבינו, והראיה שגם אחרי מותו של משה רבינו, הם ביקשו נחלה בעבר הירדן, כמו שמופיע בפרשת וזאת הברכה, ושם חלקת מחוקק ספון. הם רצו להיות משה רבינו גם לאחר מותו. בחיי חיותו הם ודאי יהיו דבוקים במשה רבינו, והיות והמן בא בזכותו של משה רבינו, כידוע לכולם, כיוון שהגמרא מסכת תענית אומרת הגמרא שהבאר היה בזכותה של מרים, הבאר היה בזכותה של מרים, והעננים היה בזכותו של הארון, והמן היה בזכותו של משה רבינו. והיות והמן היה בזכותו של משה רבינו, אז בני גד אכלו אך ורק מן, לא אכלו שום דבר אחר חוץ ממן, והיות והם לא אכלו שום דבר אחר חוץ ממן, אז היה להם הרבה כבשים. כך מביא רבי יונתן אייבשיץ, שלכן היה לגד הרבה צאן, כי היו דבוקים במשה רבינו, ולא אכלו שום דבר חוץ מזה. אומרת התורה, ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד, ויבואו בני גד ובני ראובן, ויאמרו אל משה ואל אלעזר הכהן. השאלה הראשונה, כל אחד שואל את עצמו, מה פתאום גד מדבר בהתחלה? ראובן הוא הבכור, תן לראובן לדבר. מה זה ויום ויבוא בני גד ובני ראובן ויאמרו אל משה? תן לראובן לדבר, הוא הבכור. כולנו יודעים מה שיש דעה אחת בחז"ל, למה רחל אמנו מתה לפני לאה? מחלוקת בחז"ל, יש הרבה דעות. אחד הדעות אומרים חז"ל, בגלל שרחל אמנו דיברה בפני אחותה הבכורה. כך אומרים חז"ל בראשית רבה פרשה ע"ד, מדוע מתה רחל לפני אחותה? אומר המדרש, רב יהודן אמר שדיברה בפני אחותה, שכתוב בתען רחל ולאה ותאמרנה לו. מה פתאום מדברת רחל לפני לאה? היות והיא דיברה לפני אחותה, היא הסתלקה מן העולם לפני אחותה, שיטתו של רבי יהודן. רבי יוסי חולק עליו, אומר לא יכול להיות, רחל לא הייתה מדברת אלמלא זה שיעקב קרא לה קודם, כמו שכתוב בפסוק. אומר הפסוק שהוא קרא לרחל וללאה השדה אל צונו. קודם הוא קרא לרחל, אז בטח היא ענתה ראשונה, כי הוא קרא לה קודם. אבל שיטתו של רבי יהודן, שהיא נפטרה מן העולם משום שהיא דיברה בפני אחותה. אז איך יכול להיות שכאן בני גד מדברים בפני ראובן? הם מבקשים נחלה, באים למשה רבינו, אם מצאנו חן בעיניך, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. ויאמר משה לבני גד ולבני ראובן, האחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה? מה? אתם רוצים לשבת בעבר ירדן ועשרה שבטים נכנסים להילחם בארץ ישראל? ולמה תניעון את לב בני ישראל מעבור אל הארץ אשר נתן להם השם? מה אתם עושים? אתם מונעים מעם ישראל להיכנס. הם מפחדים כי הם מפחדים מהמלחמה, ולכן אתם לא נכנסים. כה עשו אבותיכם, היה לנו כבר כזה סיפור לפני 40 שנה. בשלחי אותם מקדש ברנע לראות את הארץ, ויעלו עד נחל אשכול ויראו את הארץ, ויניעו את לב בני ישראל לבלתי בו אל הארץ אשר נתן להם השם. והקדוש ברוך הוא כעס מאוד ואמר שכל מי שהיה בן 20 שנה ועד 60 שנה מבין 20 הם לא ייכנסו לארץ ישראל, בלתי כלה בן יפונה ויהושע בן נון.
והנה קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים לספוט עוד על חרון אף השם אל ישראל. משה רבינו מדבר דברים קשים מאוד כנגד בני גד ובני ראובן, ואחרי שמשה רבינו משמיע את דברו מדברים בני גד ובני ראובן. ויקשו אליו ויאמרו, גדרות צאן נבנה למקננו פה והרים לטפנו, ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל עד אשר עם אביונים אל מקומם, וישב טפנו בערי המבצר בני יושבי הארץ, לא נשוב אל בתינו עד יתנחל בני ישראל איש נחלתו. הבטחה שהם נותנים למשה רבינו, אנחנו לא חוזרים בחזרה, לא רק במלחמה, אלא גם אחרי שיחלקו את הארץ, מקבלים עליהם קבלה. כמה זמן זה ייקח, הם לא יודעים. אולי שנה, אולי 20 שנה. כמה שייקח, אנחנו לא חוזרים הביתה. ואחרי שמשה רבינו עושה להם תנאי כפול, וחוזר על הדברים בתנאי כפול, הם מקבלים עליהם את התנאי, וברוך השם נרגעו הרוחות, הכל בסדר. רגע, והיה הקבלה שלהם עד תלת לך, או שהם חזרו עכשיו? שמה? אני לא יודע, אין לי מושג, אני לא יודע, לא ראיתי מישהו שמדבר על זה, אז זה לא, יכול להיות שמדברים על זה, לא ראיתי. אני רוצה, אחרי שקראנו את הפסוקים, אני רוצה להציב כמה וכמה שאלות. השאלות שאני רוצה להתבסס עליהן בעיקר, לנסות ולהבין כמה וכמה דברים שצריכים פליאה, שצריכים ביור. למה בני גד ובני ראובן ביקשו נחלה בעבר הירדן? אולי בארץ ישראל יש מקנה? מי אמר לך שאין מקנה? כנס לארץ ישראל, תראה אם אין מקנה, תחזור בחזרה ליהושע, תגיד ליהושע, בנו, יש לנו מיליון כבשים, אין איפה לשים אותם. יש לנו 500,000 עיזים, אין איפה לשים אותם. אנחנו יוצאים החוצה לעבר הירדן. למה הם ישר אמרו, המקום הזה טוב, יש שם מקנה, נחלת, סיכון ואוג, אנחנו רוצים לגור שם. מה תגיד? המרגלים אמרו שהארץ אין בה מקנה, לא מצאנו כזה דבר. עד הרבה הביאו פירות, 8 אנשים שוקלים, לוקחים, יש כל ענבים אחד, אתה מבין שהארץ הזאת היא הארץ הכי טובה. נו, אז למה לא להיכנס? הפלו רבתי, בגלל שבמדרש, בויקרא רב או פרשי ג', מביאים חז"ל דרשות על פסוק, טוב מלוא קוף נחת, ממלוך אופניים הבל ורעות רוח. אחד הדרשות שחזל על הפסוק הזה, רבי יצחק פטר קרא בשבט ראובן ובשבט גד, בשעה שנכנסו לארץ וראו כמה זרע יש בה וכמה נטע יש בה, אמרו טוב מלוך כף נחת בארץ הזאת ממלוך אופניים בעבר הירדן. הם נכנסו וראו כמה תבואה, כמה מקום מראה יש כאן, אמרו חבל שלא נכנסנו. טוב, אומר הפסוק, מלוא כף נחת, קצת, אבל עם נחת, לגור עם האחים שלנו בארץ ישראל, מאשר מלוא, אומר חזה, מלוא חופניים בעבר הירדן. נו, אז מה מיהרתם? מה מיהרתם? אחרי שהם רצו כבר להתחרט, הם אמרו בבין עצמם, לאו ענן בחרינן? אנחנו ביקשנו את זה. אז מה עכשיו נגיד שאנחנו רוצים את ארץ ישראל? נשארו ככה בעבר הירדן. נו, אז אני שואל שאלה, המלכתחילה מה כסובה? כנס לארץ ישראל, תבדוק, אין לך, תגיד אחרי זה יהושע, אין לנו מקום, אנחנו מגדלים עיזים, מגדלים כבשים, אין מקום, אני רוצה ללכת לעבר הירדן. ישר מבקשים את עבר הירדן. שמה? ארץ הצבי, תתרחב, הכל בסדר גמור. תיכנסו לארץ ותתרחב אחרי שתהיו בפנים. תתרחב, למה אתם צריכים להיות בחוץ ושיתרחב לשם, שיתרחב לצד השני. אתם נכנסים לארץ, למה להגיד לא רוצים להיכנס לארץ? אל תעבירנו את הירדן. למה לא לעבור את הירדן? למה לא חשבו על זה מההתחלה? למה לא חשבו? אנחנו ננסה להסביר את זה, למה לא חשבו? דבר ראשון, הבאנו את השאלה מספר אחת. אני גם זה נכון בעניין הזה. אז זה מתאים למי? לגד. נו, מה עם ראובן? מה? אז הוא הבכור, אז הוא צריך להיות ליד גד. הבחור צריך להיכנס בפנים, לא? טוב, רבותיי, ככל שנעמיק בזה יותר, אתם תראו שיש יותר שאלות ויותר שאלות. זה גם יהיה. בסדר גמור, אבל הם לא יודעים אם זה יהיה או לא יהיה. מה, מאיפה הם יודעים? משה רבינו אמר להם זה ארץ ישראל? לא. הנחלה, איפה שהם קבורים,
איפה שהם קבורים, זה ארץ ישראל, איפה שמשה קבור, זה ארץ ישראל? מה? גד, איפה גד גר? איפה שנמצא משה רבינו, אז זה לא ארץ ישראל, כי משה רבינו לא נכנס לארץ ישראל, לא בחייו ולא במותו, אז זה לא בדיוק שזה ארץ ישראל. עתידה ארץ ישראל להתפשט, איזה דין יש לזה, האם יש שם הדינים של ארץ ישראל, נוהג שם שמיטה, נוהג שם יובל, נוהג שם תרומות, מעשרות, ביקורים, זה שאלות הלכתיות, זה רמב״ם, זה לא כל כך פשוט. אבל רש"י אומר, שמי רבינו, למה הוא יתפלל שם? כן. טוב, בעזרת השם, יש איזה הסבר למה שאתה אומר, אנחנו בעזרת השם לא היום, אבל עוד נעסוק בזה. אני רוצה ללכת לתוכחה שמשמיע להם משה רבינו. משה רבינו אומר להם, ואתם קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים. אתם פשוט כפילים של המרגלים, פשוט. כה עשו אבותיכם, אותו דבר עשו המרגלים. זה מה שהוא אומר להם. מה, הם אמרו משהו? הם אמרו שהארץ הזאת לא טובה? הם אמרו שהארץ הזאת אוכלת יושביה, הם אמרו שהארץ יש כאן נפילים, ראינו בני ענקים, מה הם אמרו? אמרו יש לנו כבשים ואנחנו רוצים להישאר בעבר הירדן. כה עשו אבותיכם, תרבות אנשים חטאים, אתם כמו המרגלים. מה מרגלים? משה רבנו, מה מרגלים? מה אמרנו? מה בסך הכל ביקשנו? ביקשנו, יש לנו כבשים, רוצים שם אחורה. מרגלים? הפכת אותנו ל... מי יודע מה? מה כולו ביקשנו? יש לנו איזה 1.5 מיליון עיזים, כל... מה הסיפור? הפך אותם למרגלים, מה קרה? מה הם עשו? מה? לעשר בארץ ישראל. טוב, אנחנו נכנסים לכל מיני ערוצים, בואו נמקד את השיחה בנושא שאנחנו רוצים להתמקד בו, ואולי בסוף השיעור נגיע לעוד כמה מחוזות. אני רוצה לשאול עוד שאלה אחת, את הציבור, שאלה, אם בני גד היו בני ראובן באים למשה רבינו ואומרים לו בזה הלשון, משה, אנחנו נכנסים לארץ ישראל עם כולם, אנחנו נכנסים, נלחמים, אבל יש לנו בקשה, תרשום לנו בטאבו את נחלת סיחון ואוג. למה? כי יש לנו 1.5 מיליון כבשים ושתי 2 מיליון עיזים, ואנחנו לא יודעים אם בארץ ישראל יש מקום לכזה כמות, לא יודעים. אבקשים ממך, אנחנו נכנסים, נלחמים, משאירים פה את הצון מאחורה, כי יחסים למלחמות, שמים את זה פה, משאירים פה בשמירה כמה חיילים שישמרו על זה, אם יש מקום בארץ ישראל נשארים, אם אין מקום יוצאים החוצה. משה רבנו היה לו איזה טענה עליהם? אה? כן? למה? למה כן? משה רבנו בא, מה אומר להם? מה אומר להם? אתם מטילים אורך בעם. אנחנו לא מטילים שום אורך. נכנסים, נלחמים, בודקים. יש מראה, מביאים את העיזים אחרי המלחמות, אין, יוצאים החוצה. היה משה רבנו איזה טענה עליהם? כן. או, יפה מאוד. איפה כתוב דבר כזה? איפה כתוב? בבקשה, הנה פרשת מטות לפניך. איפה כתוב שמשה רבינו אמר להם, מה, אתם לא רוצים להיכנס לארץ ישראל? איפה אמר להם מילה כזאת? הרב, תראה לי פעם אחת משה רבינו אמר להם, רבותיי, מה אתם רוצים להישאר בערב הירדן? תראה לי שאלה כזאת פה. אין בפרשת מטות כזה שאלה, וזה מה שאני רוצה לשאול. משה רבינו היה צריך לשאול אותם, רבותיי, מה? עבר הירדן? הארץ המובטחת, אברהם, יצחק, יעקב, מצרים, יצאנו 40 שנה במדבר, מגיעים לרגע הגדול, הולכים להיכנס לארץ ישראל, אנחנו לא יכולים להיכנס. למה? יש לנו עיזים. עיזים. משה רבינו אומר, מה? 515 תפילות אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לי להיכנס לארץ ישראל. שנה! שנתיים תן לי! חסר לי בארסנל את מצוות ארץ ישראל. אני רוצה לקיים את המצוות התלויות בארץ. תן לי להיכנס! 515 תפילות, אומר הקדוש ברוך הוא, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אני לא רוצה לשמוע מזה. באים שני שבטים
בני גד ובני ראובן אומרים, משה, יש לנו כבשים, יש לנו עיזים, 2 מיליון, אנחנו לא יכולים להיכנס. תן לנו את עבר הירדן. אומר להם משה, מה? אתם יודעים מה אתם עושים? כועסו אבותיכם, משלחי אותם, יראו שאתם לא נכנסים, יגידו שיהיה מלחמות, מה? ככה עשו המרגלים. משמע ממשה רבינו, שאם הם היו באים בהתחלה ואומרים להו, משה, אנחנו נכנסים. אנחנו נכנסים עם כולם, נלחמים. נראה אם יש שם כבשים, אם יש איפה לשים אותם באחרי באר שבע שם ליד עומר, נשים שם את כל הכבשים בסדר. אין מקום, אנחנו עושים אחורה פנה וחוזרים בחזרה לשם. משה היה לו טענה? לכאורה לא, לכאורה לא מצאתי טענה. וכאן הבן שואל, איפה משה רבינו? למה משה רבינו אומר להם, תתביישו! אנחנו מחכים 500 שנה לרגע הזה, 500 שנה! ואתם אומרים, יש לי 2 מיליון עיזים? קחו את כל העיזים האלה, תמכרו אותם במכרז, קבלו $1,000,000, תפתחו חברת הייטק בגבעת שמואל. מה אתם מספרים לי, יש לנו עיזים? ממתי בגלל עיזים לא נכנסים לארץ ישראל? מה, שמעת פעם דבר כזה? איפה משה רבינו, 515 תפילות, מתפלל להיכנס לארץ ישראל, באים 100,000 איש, אומרים לו, לא רוצים, יש לנו עיזים. קחו את העיזים שלכם, ותכניסו אותם למישהו, תמכרו אותם במבצע, ושלום על ישראל. עיזים! אז מה קרה עם עיזים? בשביל עיזים לא נכנסים לארץ ישראל? מה קרה? מה חשבת? תבוא לארץ, הקדוש ברוך הוא ייתן לך פרנסה? יש לנו מקנה רב? אז יש לכם מקנה רב. הכרתי כמה אנשים שמכרו את כל המקנה רב שלהם ועלו לארץ ישראל. תקראו סיפורים, תלמידי הבעל שם טוב, תקראו התלמידי הגאון מווילנה, מכרו את כל מה שיש להם, באו בספינה, והספינה נשברה וסחו לארץ ישראל. לזכות למצוות יישוב ארץ ישראל, אנחנו לא יכולים לבוא, יש לנו עיזים. משה רבינו אומר, תקחו את כל העיזים שלכם ותעשו מזה זה כפרתי, ושלום על ישראל. מה העיזים? מה הסיפור עם העיזים פה? טוב, אז כמובן שהדבר הזה פלא מופלא, ממש פלא מופלא, והפלא היותר גדול ששואל הרב דסלר במכתב מאליהו, איך משה רבינו לוקח דבר כזה על עצמו מבלי לשאול את הקדוש ברוך הוא שאלה. באים שני שבטים רוצים להישאר בעבר הירדן, שבנות צלופחד מבקשות נחלה בארץ ישראל, והן בנות ולא בנים. מה אומר משה רבינו? אני לא יודע. עמדו וישמע מה יצווה השם, הוא לא יודע, הוא צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא. באים כאן 100,000 איש, אומרים לא רוצים ארץ ישראל. אומר משה, אם אתם נכנסים להילחם, הכל בסדר. למה משה אומר, רבותיי, גם אם תילחמו, אני לא בטוח שהקדוש ברוך הוא מרשה. לא בטוח. מה אתה לוקח את התיק על עצמך? שאל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יש פה שני שבטים, רוצים נחלה בעבר הירדן, לתת להם או לא? ויאמר השם אל משה, כן בני גד ובני ראובן דוברים, נתון תיתן להם את נחלת עבר הירדן, יגורו שם, ויהיה להם מעיזים, והכל בסדר גמור. הוא לא שואל, תילחמו, נתנאי בני גד ובני ראובן, הכל בסדר, מה? אין קדוש ברוך הוא? תשאל. אומרת התורה, בוא נקרא פסוק, פרק למד ב', פסוק למד א', ויענו בני גד ובני ראובן למור, את אשר דיבר השם אל עבדיך, כן נעשה. מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אנחנו עושים. איפה הקדוש ברוך הוא אמר משהו? יש כאן קדוש ברוך הוא באיזה מקום? פגשתם בפרשה הזאת, ויאמר משה אל השם, ויבואו אליי בני גד ובני ראובן ושואלים, ויאמר השם אל משה, נתון תיתן להם את עבר הירדן. מה זה כל מה שאומר השם אל עבדיך? איפה השם אמר משהו? אמר? לא מצאנו פה. אומר הרמב"ן, אני מקריא את לשון הרמב"ן. אין, מה? כן. אני מקריא לך דברי רמב"ן. אין אדוננו צריך לצוות עלינו בתנאי כפול. חלילה לעבדיך מעבור על מה שאדוני מצווה. כי הם דברי השם. אומרים בני גד ומראובן, אנחנו לא יודעים. משה אמר, מבחינתנו הקדוש ברוך הוא אמר. אני לא מבין חוכמות, אומרים בני גד. הוא אמר, קדימה, אנחנו לא שואלים שאלות. רבותיי, איך משה אומר את זה? איך אתה לוקח על עצמך להשאיר 100,000 איש מחוץ לארץ ישראל?
אז כמובן, בדרך הקבלה, כל השאלות מתיישבות כאחת. בקבלה יש תשובה מסודרת על העניין, והקבלה עונה תשובה למה משה רבינו לא דיבר איתם, למה משה רבינו לא טבע מהם, למה הם לא נזרים בכבוד ארץ ישראל. משה רבינו ידע בדבר השם שהקדוש ברוך הוא דחף להם במוח לבקש את הבקשה להיות בעבר הירדן. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא רצה אותם בארץ ישראל. כך כתוב בספרי הקבלה. הוא אמר, בני גד ובני ראובן, אני לא רוצה, ולא רק הם. הוא אמר למשה רבינו, צרף אליהם גם חצי משבט מנשה, אני לא רוצה אותם בארץ ישראל. מה קרה? כותב השח על התורה, השח מגורי הארי, שמע מהרבה שלו, ששמע מהארי הקדוש. בני גד ובני ראובן נקראים, כמובן, לפום הדרגות שלהם, נקראים בלשון רבותינו בני תמורה. בני תמורה. בני תמורה זה גמרא מסכת נדרים. אומר השח על התורה, בשעה שיעקב עמד מתחת לחופה ואמר לאישה שעמדה מתחת לחופה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדעת משה וישראל, אם הוא אמר, הוא לא ידע מי נמצאת מתחת לחופה, מבחינתו עמדה שם רחל. כשהוא בא הביתה, הוא אמר, רחל תעשי קפה, רחל תעשי תה, רחל נעשה אוגה, הכל בסדר. חשמל לא היה בבית. חושך מוחלט, זה הלבן הארמי הזה, הקמצן סידר הפסקת חשמל, לא היה נרות, והכל חושך מוחלט. מדבר איתה כל הלילה, אומר, רחל תביא ככה, רחל, רחל מביאה. אומר את התורה, והיא בבוקר, והנה היא לאה. ומחד, מה זה בבוקר? ועדה שתהיה ולא יום? אומר, לא. לא ידע. שהוא ראה שזה לאה, הוא אומר לה, מה? כל הלילה אני קוראת רחל, ואת עונה לי? את לאה? מה אמרה לו לאה? ראית פעם ספר שאין לו תלמידים? אבא שלך אמר לעשיו תביא מתמים, הוא אמר עשיו יבוא, עשיו יבוא, ומי ענה לו? יעקב, נו, מה אתה רוצה? יש לי רבה. שיחה ראשונה בין חתן וקלה, יום אחרי החתונה, בן פורת יוסף. נו, ברוך השם. אומר השח על התורה, כשהתייחד איתה יעקב אבינו, דעתו הייתה נתונה במי? ברחל. היא נתברה מביאה ראשונה. אם היא נתברה מביאה ראשונה, אז הילד הזה בחינה מסוימת שנקראת בני תמורה, כי דעתו הייתה נתונה על רחל. אז ראובן שנולד הוא מעין בני תמורה. כותב השח, כשרחל אמנו ראתה שהיא לא מתעברת, היא לקחה את השפחה של הבלהה ואמרה ליעקב, קח אותה ויבנה גם אנוכי ממנה. טוב, נולדו שני ילדים. נולדו לרחל דן ונפתלי, נולדו מבלהה. רואה לאה שהיא לא מתעברת, מה היא עושה? לוקחת את זלפה ונותנת אותה ליעקב. אומר השח, בשום מקום בתורה לא כתוב שהיא אמרה ליעקב, אני מביאה לך את שפחתי ויבנה גם אנוכי ממנה. היא לא אמרה לו שום דבר. זלפה נכנסה לבית ויעקב התייחד איתה, הוא אפילו לא ידע שנמצאת שם זלפה. ודעתו הייתה נתונה בלאה. מההתייחדות הראשונה לולד גד. אומר השח, היות והם היו בני תמורה, הקדוש ברוך הוא לא רצה שיכנסו לארץ ישראל. לכן משה רבינו לא שואל אותם שאלות, למה אתם לא רוצים את ארץ ישראל? והקדוש ברוך הוא כותב אחידה, סיבב, שהם יבקשו את זה, שחז חלילה לא ירגישו מושפלים, הם יבקשו את זה. אנחנו רוצים, יש לנו עיזים, ומשה רבינו אומר, עיזים בטח, למה לא? אתם צריכים שטח גדול, העיזים? הכל בסדר גמור. והקדוש ברוך הוא לא אמר, תיכנסו לארץ ישראל ותבדקו אם צריך, יהיה מקום עיזים. ישר נתן להם בראש עיזים, אמרו למשה, אומר, אין בעיה, עיזים תישארו פה, הכל בסדר גמור. רק מה, אתם לא נלחמים, אנחנו נכנסים להילחם. פיין. איך נכנס כאן חצי שבט מנשה לתוך הפרויקט הזה? כותב השח, האימא של מנשה ואפרים קוראים לה? אסנת. האימא של אסנת מי היא? דינה. האבא של דינה מי הוא? שכם. שכם בן חמור הוא האבא של אסנת.
כן? הרי דינה נחטפה לידי שכם בן חמור, מהנישואים האלה נולדה אסנת. אסנת התחתנה עם יעקב אבינו, כתוב בפרקי דרבי אליעזר, יוסף, יוסף התחתנן עם אסנת. יעקב שלח אותה למצרים עם תס שהיה כתוב שהיא בת ישראל כשרה, ושהיה בנות דעדה לשור, היא הורידה את הפתק הזה וזרקה לפני יוסף, הוא רואה פתק של יעקב אבינו, הוא מסתכל, אומר, וואו, לקח אותה לאישה. כותב השח, באסנת יש חצי מיוסף, באסנת יש שכם בן חמור ודינה. שכם בן חמור ודינה יש בתוך הילדה שקוראים לה אסנת. זאת אומרת, החצי של דינה זה חצי כשר, והחלק של שכם בן חמור זה חלק תמא. עכשיו התחתנה אסנת עם יוסף, יוסף הוא כשר, אבל בחצי של אסנת נמצא שכם בן חמור. מי הבכור של אסנת? מנשה. אז חצי ממנו ששייך לשכם בן חמור, הוא אמר, זה יישאר ליד האיזים, זה נשאיר אותו מחוץ לארץ ישראל. כך כותב השח על התורה, אין לנו הסברים, רק קוראים מה שכתוב, לא יותר מזה. סגרנו את כל השאלות. שלוש שבעים בקשרות. אה? שלוש שבעים בקשרות. למה? כן, אז השח כותב שמשה רבינו מיין אותם, מישהו ראה שיש בו את החלק של שכם בן חמור, אמר לו, אתה נשאר פה. מי שיש לו את החלק של יוסף, אמר, אתה נכנס. הוא כותב שמשה שם את עיניו עליו וידע מי שייך לזה, מי שייך לזה, ושם אותם. כך כתוב בשח. טוב, רבותיי, על פי קבלה תרסנו את כל השאלות, אין לך שאלות, הבנת למה לא מוכיח, הבנת למה לא מדבר, הכל מובן. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד שלב אחד בסייעתא דשמיא. בני גד ובני ראובן באים למשה רבינו ומבקשים נחלה, ומשה רבינו מוכיח אותם, משמיע להם דברים קשים, משה רבינו מוכיח אותם, ואחרי שמשה רבינו מוכיח אותם, הם באים ואומרים שהם נכנסים לארץ ישראל והנחלו נחלה. חוץ מזה, הם נשארים שם לא רק אחרי המלחמה, אלא מה? עד אחרי שעם ישראל ינחל את הנחלה, יעשו גורלות, יקבלו את הנחלה. כמה שנים? קצר. שבע. ביחד שבע מלחמה ושבע חלוקה, 14. ואם היה לוקח 22 שנה? 22. ואם היה לוקח 37? מה שהם אמרו, אמרתם, צריכים לקיים מה שהבטחתם. בראבו. תגידו, מה אתם כאלה לארג'ים? אמרו לכם להיכנס להילחם, נכון? אמרו לכם להיכנס להילחם? מה הם צריכים לעשות? להילחם, משה רבינו. עד נגמר, עד, כמה זמן שיקח? שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, שבע, עשר, עד שלא אחרון החיזבאללה יהיה פה, אנחנו לא עוזבים. לא עוזבים. שמעו אותם, אומרים, מה, משה רבינו? לא רק מלחמה. אנחנו נשארים פה עד אחרי שעם ישראל ינחל את הארץ. איזה יפה מצידם. כמה זמן ייקח? במקרה לקח רק שבע. ואם היה לוקח 17 שנה? 17, כמה שיוצאנו. הם אמרו, מילה שלהם מילה. על חשבון מי אתם לארג'ים כאלה? על חשבון מי? על חשבון אשתך? התחייבת בכתובה, התחייבת התחייבויות. מה אתה אומר, אני נשאר שם עד אחרי חלוקה, ואם זה ייקח 25 שנה? מה אתה מתחייב? ביקשו ממך את זה. מה עם הילדים שלך? מה עם הילדים? אין לך חינוך ילדים? איפה אחריות על חינוך ילדים? לארג' שבע שנים, כמה שיקח, גם עד יתנחל? למה לא? אכפת לו? ייקח שבע, אשתו נשארה שם עם 28 ילדים, היא תטפל, הוא הלך למלחמה. זה הכל, אין טלפון, אין פלאפון, אין מברקים, אין יוני דואר, אין תוקים, אין שום דבר, נו אז מה? איפה אתה מתקשר עם אשתך, להגיד, אשתי מה שלומך, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, הכל, להגיד, תפרי לכם פייסך, משהו, שום דבר לא. שום דבר לא. 10, 20, כמה שיקח, מה אתה כזה לארץ? הייתי פעם בשיחה בתל אביב, דיברתי על מושג של ערך החיים, מה זה ערך החיים? הבאתי את הסיפור עם רב נפתולי טרופ,
מכירים את הסיפור עם נפתולי יתרו? הוא היה אחד מראשי ישיבת רדין, היה חולה, והתלמידים עשו מקבית של חיים, מקבית של חיים, כדי להאריך את החיים של רב נפתולי יתרו. אחד נתן שבוע, אחד נתן חודש, אחד נתן שלושה חודשים, אחד חצי שנה. כל התלמידים עשו רשימה, כבר אספו לו שם כמה שנים, באו לחופץ חיים אחרון, החותם ה-120, חותם כמה? אמר, תשאירו פה הפתק, תשאירו הפתק פה, מחר אני אחשוב. נו, חבר'ה כבר תכננו, בטח 17 שנה הולך לתת. צריך לחשוב לילה שלם. למחרת באו, כתב החופץ חיים, אחד מינות, בעברית, דקה. הבחורים קיבלו את זה, התעלפו. חשבו, יבואו לבחורים, הוא נתן שנה, ישכנעו את כולם. בא לחופץ חיים, לא, מה, שנה? יהיה דקה? אמר חופץ חיים, אתם יודעים מה זה דקה בחיים? דקה? בדקה אפשר לדבר 200 מילים. 200 מילים בדקה. 200 מילים של תורה, כל מילה של תורה שווה תרי"ג מצוות. תרי"ג כפול 200, תעשו חשבון. עם כל מילה תרי"ג, תעשו חשבון, 200 מילים כפול תרי"ג. נתתי דקה מהחיים שלי. כך הוא יצא לייקר בעיני הבחורים מה זה דקה. דיברתי על זה במקום בתל אביב, אחד מהנוכחים בבית כנסת גדול, אומר, חבל שלא בא אליי. אמרתי, למה? מה אתה כזה גבליר? הייתי נותן לו על המקום 50 שנה. אמרתי לו, מה הלארג'יות הזאת? אומר, לא שלי, של חמותי. לארג' גדול? לא שלו, של חמותו? למה לא? אנחנו נשאר שם עד מתי? עד מתי שננחיל את ארץ ישראל לעם ישראל. נדבנים גדולים, על חשבון מי? על חשבון נשותיכם? על חשבון ילדיכם? על מי אתם כאלה מנדבנים? רבותיי, אני רוצה לספר מה כתוב במדרש. מדרש בראשית רבה, פרשת צדיק ח', על הפסוק גד גדוד יגודנו והוא יגוד עקב. אומר המדרש, בשעה שהיו ישראל מחפשים ומחלקים את הארץ, היה שבט ראובן וגד עמהם, והניחו את בניהם קטנים. מי שהניחו בן 10, חזר בחזרה, מצא אותו בן 24. מי שהניחו בן 20, מצא אותו בן 34. רבותיי, עזבת ילד בן 10, אתה חוזר, הוא בן 24, יש לו אישה וארבעה ילדים. מוישה, אני זוכר אותך. זה נכדים חמודים, פיין, ארבע. מי שעזבת אותו בן 20, חזרת בחזרה, יש לו כבר נכד בר מצווה. הגעת איך שסבא מגיע, אומר, סבא, מחר בערב בר מצווה, אולמי נהדר, פיין. מזמינים אותו. המדרש מצייר פה מה היה. וכשחזרו מארץ ישראל, פתאום הם רואים שיש מלחמה בעבר הירדן. מלחמה, יורי, חגיגה. מה קרה? הגיעו שלוש משפחות להילחם בבני גד ובני ראובן, הילדים והאנשים שנשארו בעבר הירדן. מי זה? יתור, נפיש וקדמה. מכירים את המשפחות האלה? מי אלה? משפחות של ישמעאל. פסוק בספר דברי הימים, ובימי שאול עשו מלחמה עם האיגריים. אומר רב יהושע בר נחמיה, בימי שאול זה יהושע. ולמה קורא אותם שאול? שהייתה המלכות שאולה ביודו. הוא שייך לשבט אפרים, לא שייך ליהודה. ומי מהיגריים? בני הגר, בני ישמעאל. פיין. אני מקריא לכם מדרש. והיו אלו מגדלים שיער. ואלו מגדלים שיער. היו אלו מגדלים שיער עד שיראו את בניהם. והיו אלה מגדלים שיער עד שיראו את אבותם. ילדי בני גד ובני ראובן נשארו בעבר הירדן, החליטו, עד שאבא לא חוזר, לא הולכים לספר. האבות שנכנסו לארץ ישראל אמרו, עד שאנחנו לא רואים את הילדים, לא הולכים לספר. 14 שנה בלי ספר. רבותיי, אתם יודעים מה האורך של שערות ב-14 שנה? מה האורך? ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אה?
רגיל, לא מטולטל. טוב, יש לי שיעור אחד במקום מסוים, יש שם שתי ספרים. שתי ספרים. אמרו לי שמה שהם למדו בבית ספר לספרות, כל חודש השערות גודלות בסנטימטר נקודה שתיים. זהו. ככה מוכח, אמרת להם שאצלי רואים שזה לא ככה. לא. אבל בכל אופן, סנטימטר נקודה שתיים, ככה גודל. בסדר גמור. סנטימטר נקודה שתיים בחודש, כמה זה בשנה? 14.4. כמה זה בסייעת הדשמיה ב-14 שנה? מעל 2 מטר, בן פורת יוסף. 2 מטר שערות. לא, איך אתה מגלגל את זה? קוקו. פיין. 2 מטר שערות, בן פורת יוסף. נו, איך מגיע 2 מטר? כולו 1.70 מטר, איך הוא שחב את זה? איך הוא שחב? נו. אלה מגדלים שערות ואלה מגדלים שערות. הם מגיעים לעבר הירדן, רואים קרבות עם ישמעאלים, כולם מגודלי שיער. רואים ישמעאלים, גם הם עם שערות. הם לא יודעים מי הילדים שלהם ומי הישמעאלים, לא יודעים. רוצים לראות, הם לא יודעים. זה ילד שלי או ישמעאלי, לא יודעים. נוסן הקדוש ברוך הוא בליבותיהם של הילדים שלהם, והתחילו לצעוק. ענינו השם ענינו, ענינו אלוהי כאברום, ענינו אלוהי כיצחוק, ענינו אלוהי ישראל. שמעו שהם צועקים ענינו ולא שונה קודש, הבינו אלה, אלה הילדים שלנו. תח נכנסו בבני המשפחות האלה, הרגו אותם, פיין ברוך השם, ליהודים או ישראליכו. רבותיי, ומה היה קורה אם היו באים לפני שנה וחצי? לפני שנה וחצי, כשאתם נמצאים בארץ ישראל, מחכים שם עד שהוועדה הפריטטית תאשר קו מים חדש בבאר שבע. נו, מחכים עד שעד יתנחל, עד שהם כולם יגיעו למנוחה ונחלה. בינתיים ילדים של הלכה, מגדלים שיער, לא יודעים מי בכלל ישמעאלים, יושבים שם. חשבתי שעל הרגע, על הרגע שאפשר לחזור לארץ ישראל, הופ, כולם בורחים מהר הביתה. אומר המדרש, בריש ישרא בו פרשה למדי. מספר המדרש, רבי יצחוק ורבי יוחנן ורבי יודון גיורי. שלושה תנאים באו ללמוד תורה מרבי שמעון בר יוחאי. מה למדו? אידי אמרי פרשת נדורים ואידי אמרי פרשת נסוכים. אחד אומר באו פרשת השבוע, פרשת מטויס, פרשת נדורים, ואחד אומר באו ללמוד פרשת נסוכים, פרשת שלח. אם זה מסכת נדורים או זה פרשת מטויס. תעיינו בספר אבני שוים, הוא אומר שמעניין, הוא אומר, שבכל מסכת נדורים אין שום ממרה של רבי שמעון בר יוחאי. אז מה הוא בא ללמוד מונה נדורים? ממרה אחת הוא מצא בדף סמכבב, הוא מצא שם איזה ממרה אחת שרבי שמעון בר יוחאי אומר, זה מה שבאו ללמוד ממנו, הממרה הזאת. טוב, היינו בספר אבני שוים. גמרו את השיעור, ניגשו לרבי שמעון בר יוחאי, ואמרו לו, רבי, אנחנו רוצים ללכת הביתה. ההלכה היא שאחד בא לרבו, לפני שהוא הולך הביתה, צריך לקבל רשות ללכת הביתה. להיפטר מרבו. אתה נוסע לרבי, תקבל ממנו ברכה לפני שאתה חוזר. הגעת לרבי לימים נוראים, אתה נוסע לארץ, תגיד לו שלום. אתה גר בירושלים, חוזר אחרי ימים נוראים, בבקשה, תגיד לרבי שלום. יורד לבני רבי, צריך להגיד לרבי שלום, כך כתוב. למעשה אמרו לו שלום, ונשארו שם לישון בלילה. הם אמרו שהם נוסעים הלילה, בתשע בערב יש אוטובוס, ואמרו לו שלום, אמר להם כל טוב, צריך לכם לשולם, בירך אותה. למעשה האוטובוס לא הגיע. אוטובוס לא הגיע, נשארו לישון שם בלילה. בלילה, כבר אלו שחרית, נו, עכשיו האוטובוס הבא, בשלוש אחרי צהריים. קיבלתם אתמול שלום, אמרו, לא, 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 צריך ללכת עוד פעם, להגיד לו שלום. נכנסו אליו, אמרו לו שלום. שלום, שלום, צריך לכם לשולם, חזרו. אחרי זה הם דנו. מה פתאום, מאיפה לקחו את ההלכה הזאת? שימרו פעם אחת שלום, צריך להגיד עוד פעם שלום, מאיפה לקחו את זה? אמר להם אחד, מצאתי מקור. בספר יהושע פרק חבד פסוק וב כתוב, ויברכם יהושע, וישלחם, וילכו לעוליהם. ברך אותם, הלכו הביתה. פסוק הבא, פסוק זין, גם כשלחם יהושע אל עוליהם ויברכם. אז עוד פעם, שואל אותו בשביל מה פעמיים? הוא כבר ברך אותם פעם אחת, מה פעמיים? אלא, בשעה שהיו ישראל שם, היו איתם גד וראובן. אחרי זה ביקשו מיהושע ברכה, קיבלו ברשות, ולבסוף נשארו שם עוד כמה ימים, אז באו עוד פעם לקבל ברכה. לכן מופיע, ויברכם. פירוש אחד.
פירוש נוסף אומר המדרש, אמר רבי יהודן, לא. בני גד ובני ראובן היו הפמליה של יהושע. הם ליוו אותו תמיד, אין להם נשים, אין להם ילדים, אז הם היו הפמליה שליוו את יהושע. ליוו את יהושע, אחרי שהם הולכים ללכת לארץ ישראל, הגיעו לירדן, הולכים כל הפמליה לירדן, אומר להם, יהושע, זית גזונת לחיים ולשולם, תחזרו הביתה, שמחים והכל בסדר. הם מתחילים ללכת, ויהושע רוצה לחזור הביתה. התברר שליהושע אין מלווים. אין מלווים. אין שום משבק, אין שום מלווה, שום דבר לא. מה? יהושע יחזור הביתה בלי מלווים? כולם! חזרה אחרי יהושע. חוזרים בחזרה לתמנת חרס בהר אפרים, מלווים אותו הביתה. נו, ברוך השם. הולכים, חוזרים, יש להם זמן, מלווים אותו. ברוך השם, מה קרה? אז האישה תחכה עוד חצי שנה. מה קרה? מה דחוף? שום דבר לא דחוף, אז הילדים, מה דחוף? אז יהיה עוד חצי שנה, מה? מה זה? מה זה ההתנהגות הזאת? טוב, רבותיי, הגענו אל תחילת השיעור. שימו לב לאיפה אנחנו חותרים להגיע בסייעתא דשמיא. מה מיועליותה? אז אני שואל אותך, זה מעליותה או גריותה? אני לא יודע. כן. אולי זה גריאותה שהם עד הרבה לא אכפת להם הילדים שלהם? הכלל ישראל. לא, אני חושב שהכלל ישראל הכי גדול שתדאג לילדים שלך. לא ככה, אני חושב שזה הכלל ישראל, שלא כלל ישראל צריך לדאוג לילדים שלך ואתה תדאג לכלל ישראל. מה? חד וחלילה, למה למות? מה קרה לך? מי רוצה למות? בני גד ובני ראובן רוצים למות, למה למות? מה קרה? משה רבינו הבטיח להם, והיו מיטב מספר, משה רבינו הבטיח להם, ייכנסו למלחמה, אף אחד מהם לא ימות. הבטחה של משה רבינו ואף אחד לא מת, כך כתוב. וזאת לראובן, והיא מיטב מספר. אמר לו, מבטיח לך, אתה יוצא למלחמה, אתה וגד, אף אחד מכם לא ימות. אז למה שימותו? מה, מה? משה רבינו כבר נפטר. הוא כבר לא פה. נכנסו, יהושע כבר הימני. אין משה רבנו. טוב, רבותיי, את המושג שנאמר עכשיו בסייעתא דשמיא מצאתי בספר שנקרא עולת שבת בשבתו. מחבר הספר הוא הרב מרדכי מילר. היה רב גדול באנגליה, לא יודע אם הרב מנהל הסמינר או משהו כזה. מה? מנהל הסמינר בגייצד. טוב. הוא מביא בפרשת השבוע פרשה סמטויס, מביא רעיון נפלא, הוא כותב שאת כל הרעיון הוא לקח מרב חיים שמולביץ. הוא כותב, רק בספר של רב חיים שמולביץ הוא הולך לכיוון אחר. הוא מעתיק את הרעיון שלו, שלב אחרי שלב, נפלא ביותר, מופיע ברב חיים שמולביץ, מאמר חפטט שנת תשל"א, אותו רעיון, רק רב חיים לוקח את זה לכיוון אחר, הוא לוקח את זה לפרשת שבוע. תשמעו, רעיון נשגב. ישנו בספר מלאכים ב' בפרק ו', מספר הנביא, שבארץ ישראל היה המלך ששלט, קראו לו יהורם. זה המלך, קראו לו יהורם. יהורם היה נלחם כל הזמן עם מלך ארם, שקראו לו בן הדד. כל הזמן היה קרבות אחד נגד השני. כל הזמן הגיע מלך ארם, הופ, רוצה להתנפל על עם ישראל. אומר הנביא, הוא יצא למלחמות, נקרא את הפסוק. ומלך ארם היה נלחם בישראל, ויבאץ את עבדיו לאמור, אל מקום פלוני, אלמוני, תחנותי. הוא יוצא, אומר, הלילה אנחנו נוקפים בבית צוריף. יוצאים לתקוף שם. וישלח איש האלוקים, מי זה? אלישע הנביא, אל מלך ישראל לאמור, ליהורם, למרות שיהורם עובד עבודה זרה, הוא שולח אליו ואומר לו, הלו, הלילה הם באים לתקוף באום אל רשרש, תתכונן. שולח יהורם חיילים למקום, איך שמגיע מלך ארם, חיילי עם ישראל נמצאים שם, יורים חיצים, בליסטראות, טק, כולם נופלים, מתים, בורחים. פיין. עובר שבועיים, הם מתחנים אמבוש חדש, הם יבואו משם. באים עכשיו לבית זרזיר, פיין. שולח לו אלישע,
הוא אומר לו, יורם, בבית זרזיר הלילה. בבקשה. פיין. מחכה לו שם בבית זרזיר, איך שהם מגיעים, חיילים מלמעלה, שיפ, יורים, חיצים, פעם, בו, כולם בורחים. ככה פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, אומר הנביא. וישאר לב מלך הרם על הדבר הזה. איך יכול להיות? איפה שאנחנו באים, הם מוכנים לקרב. ויקרא אל עבדיו, ויאמר עליהם, הלא תגידו לי מי משלנו אל מלך ישראל. מה הוא מחפש? מרגל. מחפש, יש פה חפרפרת, יש פה שטינקר. יש פה אחד שמוציא את כל המידע החוצה. רבותיי, אין לוויינים, אין מכשירי האזנה, אין, איך קוראים לזה? רדאר, אין מקם. כל מקום, מאיפה הוא יודע? אני רואה, יש כאן אחד שמודיע, איך אתה מודיע? פלאפון. איך אתה מודיע? יונה דואר? איך הוא מודיע? מודיע, יש טינקר, יש מרגל. בא שם אחד העבדים, אחד החיילים של מלך הרם, ויאמר, לא אדוני המלך, לא מרגל, לא משטאפ, לא חפרפרת, שום דבר לא. מה? הוא אומר לו, דע לך, יש להם נביא. כי אלישע הנביא אשר בישראל יגיד למלך ישראל את הדברים אשר תדבר בחדר משכבך. הוא יושב בארץ ישראל, והוא יודע מה אתה מדבר עם הגברת שאתה הולך לישון. לא צריך לא חפרפרת, ולא רדארים, ולא שום טלפונים, שום דבר לא. מה אתה מדבר, הוא יודע. מה הוא אומר, באמת? יש דבר כזה? הוא אומר, כן. ויאמר לכו, ראו, איכו. בבקשה, תלכו, תבדוק איפה הוא נמצא, הנביא הזה. וישלח ויקח, הוא הולך ואני אקח אותו. ויוגד לו למור, הנה בדותן. אמרו לו, הוא יושב בדותן, שם הווילה שלו. כך הוא אומר, וישלח שמה סוסים ורכב וחיל כבד, ויבואו לילה ויקיפו על העיר דותן. מגיעים כל החיילים. תגידו לי, הוא נורמלי הבן הדד הזה? הוא נורמלי או שהוא דפוק? אומרים לך שהוא יודע מה אתה מדבר. לא מה אתה מדבר בחוץ, למה? כי אוף השמיים יוליך הכל. הוא יודע מה אתה מדבר איפה? בחדר משכבך. עד יש לך תוכנית ללכת לתפוס את אלישע? מה, הוא לא יודע שאתה בא? מה חשבת? אם הוא מודיע לכל בן אדם, מודיע ליהורם כל מן שיש מלחמה, הוא מודיע, מה, אלישע, תפוס אותו. תפוס אותו. איך תתפוס אותו? אם הוא יודע מתי אתה בא, הוא לא יודע שהגעת? מה תפוס אותו? פיין. אומר אחידו, כותב האלשך הקדוש, הוא לא רצה להרוג אותו. הוא רצה לבוא לאלישע, להציע לו הצעה. במקום שתודיע ליהורם מתי אנחנו באים, תבוא אלינו, תהיה נביא שלנו, ותודיע לנו מתי יהורם מגיע. נעשה החלפה, הצרכה. כמה אתה מקבל ממנו? 100,000 שקל? בוא, אתם נתן לך 500,000. רצה לקנות אותו. נו, פיין. וישכם משרת איש האלוקים לקום. המשבק של אלישע קם בבוקר. מי זה המשבק? לא גחזי. למה לא גחזי? כי גחזי בפרק הקודם, מה קיבל? צרת, שלח אותו לדמשק. נו, אז זה לא פה, זה משבק חדש, אין לו שם. איש האלוקים, משבק חדש, הגיע. הוא קם בבוקר מוקדם, והוא יוצא לכיוון הבית של אלישע. והנה חיל סובב את העיר וסוס ברכב. יוצא מהבית שלו, מסתכל מבחוץ, 5:30 בבוקר, תחילת הזריחה, הציפורים, הוא מסתכל למטה לוואדי, וואו, 100,000 חיילים, אם ככה כולם על סוסים, מורכבים עם חיצים, מתכוננים לרגע שהמפקד ייתן פקודה, דותן, הופ! הוא רץ מהר לאלישע, ויאמר נערו אליו, אהה אדוני, איך נעשה? אוי ובוי, אתה יודע מה קורה? תראה, בוא תראה בחוץ, 100,000 חיילים, מה עושים? ויאמר אלישע, תירגע אינגלה, תירגע חמוד שלי, כי רבים אשר איתנו מאשר אותם. יש לנו יותר חיילים מאשר להם. סליחה, יש לך חיילים? מאיפה זה החיילים שלך? אלישע,
עברתי ברחוב רק סוס אחד של החלבן היה זמין. איזה חיילים, מה יש לך? רבים איתנו מה זה? איפה זה, איפה הם? בתת קרקע, אולי מנהרות. במנהרות נמצאים. והתפלל אלישע, ויאמר, השם, פקח נא את עיניו ויראה. ויפקח השם את עיני הנער. עומד אלישע, אומר, ריבונו שלם, תפתח לו, הוא לא רואה. רואה, ברוך השם, עיניים שש שש בלי משקפיים. אבל מה שצריך לראות הוא לא רואה. תעשה טובה, ריבונו שלם, פקח לו את העיניים. פתח לו את העיניים, ופתאום הנער רואה. והנה ההר מלא סוסים ורכב אש סביבות אלישע. אומר, בהר אלה נמצאים בוואדי לתקוף את דותן. מאחוריהם מחכים אלפי מלאכים עם מה? עם רכבי אש. סוסים ורכבי אש. בן פורת יוסף. הנער אומר, באמת, לא ראיתי אותם. מה יש לי בעיניים? לא רואה אותם. ברוך השם. פיין. הוא נרגע. מגיע, אומר הפסוק הבא, וירדו אליו החיילים מתחילים להתקרב לדותן, והתפלל אלישע אל השם ויאמר, הכנה את הגוי הזה בסנוורים. ריבונו, תעשה לי טובה, כל המאה אלף חיילים פה כולם עיוורים. אני מבקש, כולם עיוורים. ויקם בסנוורים כדבר אלישע. יושבים מאה אלף חיילים על הסוסים עם החיצים. מה? אין מה לעשות, לא יודעים, לא דיו, לא הויסה, לא אחורה, לא קדימה, לא יכולים לרדת מהסוס, ישברו את הגולגולת, יושבים, עיוורים. אחרי שהם עיוורים, יורד אליהם אלישע. שואל אותם, חבותיי, למי אתם מחכים? מה אתם מחפשים פה? הוא אומר, מחפשים את אלישע הנביא. הוא אומר, הוא לא פה, הוא בשומרון. איך מגיעים לשומרון? הוא אומר, תעשו סיבוב. ויתחו ישר, אל תעצרו באמצע, תלכו, הכל בסדר גמור. נו, 100,000 חיילים, הולכים עיוורים, לא רואים איפה הולכים, ככה. דוהרים עד שמגיעים לשומרון. מגיעים לשומרון, מי פתאום פוגש אותם? מי גר בשומרון? יהורם מלך ישראל. ויהי כבואם שומרון, ויאמר השם, ויאמר אלישע, השם, פקח נא את עיני אלה. ריבונו שם, תעשה טוב, אבטח להם את העיניים. הגיעו כבר לשומרון, ליד יהורם, אבטח להם את העיניים. ויראו, ויבטח השם את עיניהם, ויראו, ויהי בתוך שומרון. מגיעים 100,000 חיילים לשומרון, עם חיצים, עם עיניים פתוחות, מחכים. ויאמר מלך ישראל אלישע, הכיר אותו אותם. העקה, עקה אבי, אבא להרוג אותם. 100,000 חיילים, אני עכשיו עולה, טק, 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 גומר את כולם. אומר לו אלישע, מה פתאום? למה תקה? מה קרה? הם בין כל מנוטרלים, לא? איך אומרים? אם מנוטרלים לא יורים. רק אם אתה פחד שהוא זז, מוציא רימון משהו. אבל אם אתה לא פחד שהוא מוציא רימון, למה הוא כבר מנוטרל? אתה צריך לנתק אותו? נו, לא מספיק לנו סיפור עם עזריה? נו. מה אתה יורה? בישיסטבוס, מה אתה יורה? אומר לו, מה? עשו לך משהו? לא תקה? האשר שבית בחרבך ובקשתך אתה מכה? מה זה שעת קרב עכשיו? בקרבות אתה יורה? עומדים כאן 100,000 חיילים, על סוסים, מתורבתים, החיצים בתוך הכיסים, עכשיו שחררתי אותם מהעיניים שלהם, אמרו פוקח עיוורים כמו שצריך, מה בוס? בוס שיסטבוס, מה אתה יורה? שואלת היורם, תגיד, אז מה לעשות איתם? ומה זאת אומרת, מה לעשות? ארוחת צהריים תכין להם. מה הוא אומר, ארוחת צהריים? הוא אומר, כן. שים לפניהם לחם ומים, ויאכלו, וישתו, וילכו אל אדוני. בבקשה, אומר אלישע, ארוחת צהריים, בן פורת יוסף. למה לא? ויכרה להם קירה גדולה. לקח סירים של מוסדות, בן פורת יוסף. סירים ענקים. בישל שם תפוחי אדמה עם פסוליה, אמר למאפייה של אנג'לה, אסר לחם. צריכים לעשות לחם, בן פורת יוסף, חצי מדינה. מבשלים, אוכלים, יורדים מהסוסים. אוכלים ברוך השם, וישלחם וילכו אל אדוניהם, ולא יאספו עוד גדודי ארם לבוא בארץ ישראל. זהו. ארם יותר לא באו. למה? הם חזרו הביתה. אמרו לבן הדד, הגענו לדותן, הוא מחכה להם לראות איפה נמצא הנביא. יש נביא? איזה נביא? אומר, הגענו לדותן,
רק הפציע השחר, עמדנו ככה עם החיצים, פתאום, טק, אף אחד לא רואה. כולם עיוורים. הגיע בן אדם, אמר לו, מה אתם מחפשים? אמרנו את אלישע, אמר, לכו לשומרון. הגענו לשומרון, מי יוצא לקראתנו? יהורם מלך ישראל. היינו בטוחים, יירה בכולנו, ואף אחד לא חוזר. ירדנו מהסוסים, פתח שולחן עם חומוס, עם תחינה, עם פרגיות, היה משהו. ארוחת צהריים כזאת לא קיבלנו שנים כבר. נו, אמר אחרי זה יהיה בן הדד, אומר, מה, אני יכול להתחיל איתם? אם הוא עושה 100,000 חיילים עיוורים, אני רק מגיע לשם, עושה אותי ציפור. עזוב אותי, לא נלחם איתם, עזוב, שום דבר, נגמר המלחמה. אני מקריא, רבותיי. אומר הספר תנת ואליהו, פרק ז', תותבה חוכמה מכלי קרב, גדול פיסטון, עצה חכמה, שנתן אלישע יותר מכל המחמות שעשה יורם בן אחיו. אחרי שנתן להם לאכול, אומר המדרש, ויוכלו וישתו וישלחם וילכו את אדוניהם, ולא יספו עוד דודי ארם לבוא בארץ ישראל. הלמדת שגדול פיסטון שעשה אלישע יותר מכל המלחמות שעשה יורם. לכך נאמר, טובה חוכמה מכלי קרב. רבינו בחיי כותב, תראה מה זה, שחיילי ארם הלכו לעבוד עבודה זרה, והלכו להקריב לעבודה זרה, הוא לא נגע בהם. שבאים לפגוע בנביא אלישע, הוא הפך אותם לעברים. אומר המדרש, וכן מצינו, בשעה, אומר, כאשר שלח ירובעם לשלוח את היד שלו לפגוע בעידו הנביא, מיד יבשה ידו. אומר, תראה, הקדוש ברוך הוא לעצמו לא דואג ככה כמו שהוא דואג לנביא ישראל. כך אומר רבינו בחיי. רבותיי, עד כאן דבר נפלא. אני רוצה לשאול שאלה ששואל רבי חיים שמולביץ. תגידו, אומר, איך ניצח אותם בסוף? איך הוא ניצח אותם בסוף? איך ניצח אלישע הנביא את 100,000 החיילים של מלך ארם? איך הוא ניצח אותם? היו עיוורים. הוא מבקש, ריבונו של עולם, תקה אותם בסנוורים שיהיו עיוורים. שואל רב חיים שמולביץ, אז בשביל מה צריכים להביא רכבי אש וסוסי אש, לשים אותם בהר מאחורה? בשביל מה? הילד מפחד, הוא מפחד, הוא אומר, תשאל, הגיעו פה חיילים. בקש שבקשה, בקש הנביא, ריבונו שלם, תחה את עיני, אתה תפתח לו את העיניים. פתאום הוא רואה, וואו, בהר מאחורה, מלא סוסים, רכבי אש, הוא אומר, באמת, רבים הם איתנו מאשר איתם, הילד נרגע. שואל רב חיים שמולביץ, אני לא מבין, שמה אתה עושה את הנס הזה? בשביל שהילד לידך לא יפחד? תן לו כדור אסיבל. ירגיע אותו לחמש שעות. מה אתה נותן לו? פותח לו את העיניים לראות שם מאחורה סוסי אש. מה זה? אז אם תגיד שהמלאכים האלה באו ונלחמו, אני מבין. לא באו ולא נלחמו, אז מה כל הנס הזה? אומר רב חיים שמולביץ, אומר את התורה. מי האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו. למה? ולא יימס את לבב אחיו כי לבבו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מפחד? אל תישאר פה, לך הביתה. אל תבוא להילחם פה אם אתה מפחד. לא רוצה. למה? פחד זה מחלה מדבקת. פחד גורם לכולם לפחד. אם אחד אומר, אני מפחד, יכולים להיות שם פייטרים גדולים, עם איתור העוז והאומץ והממשלה, כשחיילים מפחדים מסביב, זה מקרין גם על המפקדים. אומרת התורה, אתה מפחד, לך הביתה. אדם מפחד, ממה הוא מפחד? אדם שמפחד, מפחד מכל דבר. שמעתי לפני איזה שבועיים, מאיזה דרשן בשבע ברכות, הוא אמר שם שיום אחד הגיע מישהו לבית הכנסת, הוא לא מתנשף כך, כזה, וביקש לברך הגוימל. אמרו לו, מה הגוימל, מה קרה? הוא אומר, אל תשאלו, אני באתי עכשיו מהיער, מאחורי בית הכנסת יש יער, באתי ביער, רצו אחריי 50 זאבים, תפסתי כזה ריצה, לא האמנתי שאני כל כך בכושר, ברחתי, רצתי לבית הכנסת, כל עוד רוחי בי. בקש עשרה שיעמדו, הוא רוצה להגיד לגוימל. היה שם אחד מקטני אמנה. אומר לו, 50 זאבים? הוא אומר, אני עובר ביער הזה, איפה הגעת 50 זאבים? אז לא 50, אומר לו, אז זה 35.
לא יכלתי לספור אותם, ראים כל כך הרבה רצו, לא ספר. 35, אומר, תראה, אני גר פה כבר 30 שנה. לא ראיתי פה 35, אתה יודע מה, לא 35, 20! 20 זה הביא. תראה, אומר, אני מקטני אמנה, אני גר פה כבר 35 שנה, לא ראיתי פה 20 זאבים. 18, כן? אומר, לא, גם לא 18. אז כמה הוא אומר? 10 זאבים, לא מספיק. אומר, אם ראית 10 זאבים, רדפו אחריך, מספיק. אומר, אבל אני גר פה 30 שנה, אני עוד לא ראיתי פה 10 זאבים. אז הוא אומר, אחד? אחד היה, יכול להיות. אז אחד רץ אחריי. לא להגיד הגוימל? הוא אומר, אם אחד רץ אחריך, צריך להגיד הגוימל בעשרה ולתת קידוש. ואני גר פה כבר למעלה מ-30 שנה, הוא אומר, לא ראיתי עוד פעם זאב. לא ראיתי פעם זאב. אז הוא אומר, נכון, אז לא היה זאב. אבל רע של זאבים ודאי היה. רע של זאבים ודאי. הוא לא רע. התחיל עם 50, 40, 30, בסוף היה רעש. אחד שמפחד, הוא שומע רעש של אלים, מבחינתו היה שם 50 זאבים, הוא ניצח כל עוד רוחו בו, אומר הגוימל על רעש של ניילון שזז. נו, מה אתה עושה? מפחד! אומר את התורה, אם אתה מפחד, לך הביתה. למה? כי הרע, אתה יודע מה הפחד הזה עושה? כולם ידבקו במחלה של הפחד, יברחו. עד כאן דברי רבי חיים שמולביץ. אומר רבי חיים שמולביץ, תה לך, אמר אלישע, אם אני הולך עם משבק שמפחד, הפחד שלו יכול להשפיע גם עליי. הפחד שלו משפיע עליי. תעת לך, אני יוצא למלחמה, הולך לדבר איתם, ואז הוא אומר, אלישע, אלישע, תראה, תראה, יש רעש. אומר, מה, אפשר לעבוד ככה? אומר, דבר ראשון, צריכים להרגיע את הבחור. ריבונו של עולם, פתח לו את העיניים, רעש, סוסי יש, רכבי יש, נגמר, הפסיק לפחד, עכשיו אתה יכול ללכת איתי. עד כאן דבריו של רב חיים שמולביץ. עוד נקודה, רב חיים מביא 10 ראיות, אין לנו את הזמן להיכנס. אני מביא רק עוד נקודה אחת, ובזה סגרנו את המעגל. תכף, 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 אבא לי, עוד לא גמרתי. ומה רע לך כשזה לא הפוך? היה כל כך רע עד עכשיו? אז זהו, אז נשאר לא הפוך. למה אתה אוהב דווקא הפוך? נשאר ישר. טוב, זה לא חביתה, זה דרשה, זה... בעזרת השם, אני אהפוך אותו עוד רגע אחד, אני אהפוך את הכל בעזרת השם. אתם קודם לשים אותו ישר. רבותיי, מספרת הגמרא מסכת סוטה דף ממזיים, מספרת הגמרא סנהדרין. וילך אלישע דמשק. אלישע הולך לדמשק. לאיפה הוא הולך לדמשק? מה יש בדמשק? אסד. מה יש שם? גי חזי נמצא בדמשק. הלך לדמשק והולך להחזיר את גי חזי. גי חזי אומר, בוא, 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 די, בוא. אומר לו גי חזי, אני לא חוזר. אומר לו, למה? אתה לימדת אותי שאדם שחוטא מחטיא את הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אתה לימדת אותי. אני העבירות שעשיתי, אין לי סיכוי לתשובה. מה עשית? אומרת הגמרא, מה יובד, מה עשה גי חזי? דעה ראשונה אומרת הגמרא, בשעה שירובם בנבט עשה עגלים, ורחצה עגל אחד בדן ואחד בבית אל, העגלים האלה היו על הרצפה, שם עליהם על סולם, העמיד אותם. בא גי חזי, אומר לו, בוא, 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 אני אלמד אותך משהו, בוא נלמד אותך. לקח שתי מגנטים משני צדדים, במרחק שווה, והעגל עמד באמצע באוויר ולא נפל. האנשים לא ידעו שמשני צדדים יש מגנטים. מה הם רואים? עגל עומד באוויר. מה זה אומר? זה בבא חדש זה. עגל עומד באוויר? הדברה כדברה. וואו, זה מה עגל רציני. חד אומר, לא. הלך כתב שם המפורש על טס, דחף את זה בתוך הפה של העגל, והתחיל העגל לומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מה? עגל מדבר? משהו רציני. חד אומר, גחזי לא נכנס לשיעור של אלישע. גחזי ישב מחוץ לבית כנסת. אומר הירושלמי, גחזי גדול בתורה היה. אבל הייתה עינו צרה, היה צרה עין. מה הוא עשה? היה בית כנסת גדול, אלישע נתן שיעור, אלישע הנביא נותן שיעור, וגחזי יושב מחוץ לבית כנסת עם כוס קולה, רגל על רגל שותה.
באים אנשים לבית כנסת, אומרים, מה זה, למה הוא בחוץ? למה הוא בחוץ? ישנם שלוש אופציות. או שהרב איננו, או שאין מזגן, או שהשיעור משעמם. עברו, ראו את יחסי בחוץ, אמרו, עם התלמיד של אלישע, שאיתו הוא לומד את הסוגיה, ואיתו הוא חוזר על העניין, יושב בחוץ, מה יכול להיות? או שאין מזגן, כי לא היה מי שיתרום 10 שקל להכניס לה. זה. או שהשיעור משעמם, או, בקיצור, יושבים בחוץ. גרם גרחזי שאנשים לא יתכנסו לשיעור. אומר רב חיים שמולביץ, הגמרא מביאה 3 דעות, החמור יותר זה האחרון. יותר גרוע מלהעמיד את העגלים באוויר, ויותר גרוע מלהכניס טס בתוך הפה של העגל, שיגיד אנוכי השם אלוקיך. זה שהוא יושב בחוץ ולא נכנסו לשיעור, יותר גרוע מהכל. אלה הדברים של רבי חיים שמולביץ עד כאן. הוא ממשיך הלאה למטרות שלו, לרעיון שלו. אומר הספר עולת שבת בשבתו, רבותיי, אני רוצה לומר לכם מה אני למדתי מכאן. בני גד ובני ראובן לא עשו כלום. הם עשו משהו. הם באו למשה רבינו ואמרו לו מילה אחת. יש לנו עיזים ואנחנו רוצים לשבת מחוץ לארץ ישראל, בעבר הירדן. בא משה ואומר להם, אתם יודעים? קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים. אתם יודעים מה, אתם יותר גרועים מהמרגלים. מה קרה? מה הם עשו? מה הם עשו? רק ביקשו ללכת לגור בעבר הירדן, כי יש להם עיזים. אז למה הם יותר גרועים מהמרגלים? אתם יודעים למה הם יותר גרועים מהמרגלים? כי אם היה בני גד לא מדבר לפני ראובן, אלא היה מגיע ראובן ומדבר ראשון. אומר ראובן, משה, יש לנו עיזים, כבשים, רוצים להישאר בערב הירדן. עם ישראל היה אומר, תשמע, ראובן הגיע, יש לו עיזים. בסדר? מי בא לדבר ראשון? ואמרו בני גד ובני ראובן. מה ההודעה שיצאה החוצה מתוך האוהל של משה רבינו? בני גד, אלה שיודעים להרוג הכי טוב. במלחמת סיחון ואוג, אתם יודעים איך הם הורגים? וטרף זרוע אב קודקוד, מלמטה למעלה. כולם יודעים להרוג מלמעלה למטה. כולם הורגים מלמעלה, דע השך עושה. מלמעלה למטה. בני גד ובני ראובן היו הורגים מלמטה למעלה, וטרף זרוע אב קודקוד. היו הורגים יד שמאל ביחד עם הראש. בכל מקום שהגיעו אמרו, גד היו פה. הם היו בשטח, איך ידעו? ראו ראש מחובר עם יד, זה בדיוק מסודר לתפילין. מסודר. ידעו, גד היו פה. אומר הגאון מווילנה, איך הם גברו? אומר הגאון מווילנה, בכוח זה, שהם בחיים לא דיברו בין תפילין של יד לתפילין של ראש. הם קיבלו כוח להרוג את האויבים ואת הרב זרוע אב קודקוד. מגיעים בני גד ואומרים, יש לנו עיזים. רבותיי, עיזים, איך אומרים בעברית? זה כיסוי. לא עיזים ולא כבשים. אתם יודעים למה הם לא נכנסים? הם הגיבורים הגדולים שנלחמו נגד סיחון ואוג והורידו ראש עם ידיים. מגיעים לארץ ישראל, הם פוחדים פחד מוות. אם הם פוחדים, אז מה נאמר ענן? הם מפחדים, כי יש שם 31 מלאכים. כאן היה 2 עם משה רבינו, כאן יש 31 עם יהושע בן נון. ובני גד ובני ראובן, יש לנו כבשים, תשאיר אותנו פה, אנחנו נטפל בכבשים. כבשים. אמרו עם ישראל, אין להם כבשים. יש להם פחד. הם רועדים כמו כבשים. הם לא רוצים להיכנס, אז הם מכסים את זה בכבשים. בא משה רבינו ואומר להם, אתם יודעים מה? גיחזי לא אמר כלום. הוא ישב בחוץ, ומה עשה? אף אחד לא נכנס. מה עשה? מה עשה, איך קוראים לו? הילד הזה. הילד של אלישע ראה חיילים, הטיל פחד. אלישע כדי להרגיע את עצמו, נובי! כדי להרגיע את עצמו, צריך מה לעשות? לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעשה טובה. תפתח לו את העיניים. שמה צריך לפתוח לו את העיניים? כי אם הוא יפחד, אתה יודע מה הוא יעשה. ולא ימאס את לבב אחיו כלבבו. אני בתור נביא.
הוא יכול להטיל עליי פחד. אם הוא יטיל עליי פחד, הוא ישביט אותי. יוצא שילד אחד מפחד יכול להשביט על נביא. שבט גד, הגיבורים שמפחדים, יכולים להשביט את כל עם ישראל. בני גד ובני ראובן, הבינו שהם טעו. א' כל שגד דיבר לפני ראובן, וב' שהם לא אמרו, אנחנו נכנסים להילחם, ואחרי זה נכנסים. מיד אמרו, אל תבירנו את הירדן, לא רוצים לעבור. לא רוצים לעבור, מה זה אומר? מפחדים. מפחדים, כל העם מפחד. איך תקנו את זה בני גד ובני ראובן? הם באו למוישה רבינו ואמרו, לא רק שניכנס להילחם, נשאר שם 20 שנה, עד שתראו שחס וחלילה לא הייתה כוונתנו להטיל מורך בעם, כדי שלא יאכילו להשם, כמו שהיה אצל גיחזי. ישב בחוץ והוא ישב בחוץ. אמרו, אם הוא יושב בחוץ, סימן שהשיעור לא מעניין. אם בני גד ובני ראובן לא נכנסים, מי יודע מה יש שם בארץ ישראל. לכן, פרשת בני גד ובני ראובן מלמדת אותנו כמה מחובתנו לייקר את ארץ ישראל, כמה מחובתנו לאהוב את הארץ הזאת. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה בקרוב ממש לביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן.